הערה א', איך נלחמים נגד זבוב הזבל? דווקא מצויר פה פרח. כלומר, אנחנו מוכנים לקיים דבר אליי בפרחים, אבל אם זה לא מועיל, יש לנו כזה. הערבית, אמרתי לכם אתמול שהמשטרה עושים את עבודתם נאמנה, לא רציתם להאמין לי, הנה היום בשוטר וראיתם שדיברנו אמת. הערה שלוש, ראיתי ספר מרגליות הים סנהדרין, זו הוצאה יפה, אז נזכרתי מה שאמרתי בבוקר בשיעור, שרבי יוחנן ואילפא למדו בישיבה ולא היה מה לאכול, אמרו אין ברירה, הלכו לעבוד, בדרך ישבו תחת איזה סלע, איזה קיר, רבי יוחנן שמע שני מלאכים, אחד אומר לשני, נפיל עליהם את הקיר, כי הם עוזבים את התורה, אמר רבי יוחנן לאילפא, שמעת משהו? לא, אז זה מכוון אליי. חזר לישיבה, ונעשה מרן דרץ ישראל, אבל גם אילפא היה תלמיד חכם עצום, אז הרב מרגליות, בהקדמת מרגליות הים, הוא כותב, אני אילפא, היה לו חנות ספרים, והוא מכר ספרים, הלוואי ונהיה אלפית והאילפא הזה. אז זה לא, הוא היה בחנות ספרים, וכל היום מה הוא עושה בחנות ספרים? למד, כי צריך למכור סחורה, צריך לדעת מה יש בסחורה. כשהייתי בקיבוץ לוי, הוא כבר נפטר. טלפנתי לרבנית, אמרתי, איך אני קונה את הספרים? בוא, באתי, נתנה לי כל הספרים שלו, היו לי, קלתי כמה זה עולה, שום דבר. הוא רצה שלא יודע, צעירים ילמדו. לחצתי כדי לשלם, לא רצו. באותה הזדמנות סיפרה לי, איך באוניברסיטה, העלימו מאמרים שהוא כתב, ספרים שהוא כתב, בגלל שהוא נקט עמדות נגד, וכמובן, באוניברסיטה יש חופש אוניברסיטאי. כלומר, חופש להיות כמו האוניברסיטה. טוב, עד כאן. עד השקדם. איך אפשר לדעת מה קורה בארץ ובעולם בלי לקרוא עיתונים ולשמוע חדשות? אמר החפץ חיים לבנו הגאון רבלי, למה אתה קורא עיתון? בגלל תורה. אני רוצה לדעת מה קורה בעולם. אני אסכם לך במשפט אחד. כל העיתונים, בשלוש מילים, בעולם יש עדיין בעיות. זה סיפור של העיתונים. אלא אתה חייב לדעת איזו בעיה, באיזו מקום, באיזו שעה. ופעם, יש שני סיפורים סותרים על רבינו הרב צבי יהודה. תלמיד שאל אותו לקרוא עיתון, אמר לו שימה. לדעת מה שקורה בכלל ישראל. אמרנו, כשאתה תהיה כלל ישראלי, תקרא איתו. ציפור בית, בשיעור הזכר משהו, שיעור לרבנים. רב אחד אמר, במה מדובר? אמר לרב צודה, מה, רק אני חייב לקרוא איתו? כלומר, נזיפה, למה הרבנים לא קוראים איתו? טוב, הרבנים יש להם תפקיד, כלל ישראלי, הם חייבים לדעת. מה קורה בעיתון?
הכל בנים, למעשה. בעיתון וברדיו, זה דברת בלי קשקשת. חוזרים שעתיים על אותו דבר שאפשר לומר בחצי דקה. אז כל בוקר במקלחת אי אפשר ללמוד תורה. בחמש פותח רשת ב' חדשות, 3 דקות, אני יודע את הכל. מי שבחמש עדיין ישן, כי קם בחמש וחמישה, עצלנים כאלה, אז יש מספר טלפון שכחתי, ואפשר לשמוע את החדשות האחרונות שאמרו ברשת גם 3 דקות. זה מספיק. כל היום חוזרים על עצמם, חוזרים על עצמם. יודעים מה ש... הפרטים לא חשובים. רק יש לשון הרע. לא, לא, בחדשות, לא יודע. בחדשות עוד לא שמעתי רעיון עצמי. כמובן, הם בוכים על מה לדבר, מה לא לדבר, איך לדבר. הם אמרו ששניים נהרגו, סבא ב-60, נחתה בת 16, ולא אמרו שזה ערבי, אבל אחר כך אמרו שזה ערבי, סוג שוב. טוב. כן. נכון, אתה אומר, יש גם מאמרי דת ומאמרי איכות חשובים בעיתון. נכון. אבל על זה נאמר, אי אפשר לעשות הכל בבית אחד. בכל דרכיך דאהו, צריך להתרכז בנפש. אם נתפזר לכל מיני דברים, לא נוכל לעשות כלום. זה נכון שבעיתון יש הרבה בנים זרים יפים. אבל חומש רשי, יותר טוב, בדק. מה נעשה? עד אותו הזמן, עדיף ללמוד חומש רשי, עדיף ללמוד תורה. בתורה זה פי 100 יותר טוב ממה שיש. לפעמים אדם אומר לי, תראה, קראתי בעיקר כבר. בסדר. קרה שעה מה שאפשר לומר בדקה. בסדר. חבל על הזמן, עדיף ללמוד תורה. יש הרבה ספרים שנכתבו על ידי גויים אפילו נכתבו, אבל אנחנו אין לנו זמן לכל. האם עדיף להתעדכן במצב, אף על פי שזה גורם לעצבים וקשה ללמוד, או לא להתעדכן כן, ולהישאר מנותק. זו אותה שאלה. אין צורך לדעת כל הפרטים על זה. הילד הזה נהרג, הסבא הזה נהרג. אנחנו יודעים שיש טרור. זה לא חידוש. לא צריך לדעת כל פרט ופרט. באופן כללי, אז מי שזה מדכא אותו, שלא יקשיב. אפילו בספר אותה תשובה. לפעמים יש ספרי תשובה, או מאמרי תשובה, שמדכאים אותו. אל תקרא. מה אז לא? לפעמים, לפעמים. איך ללמוד? איך ללמוד מהר"ל כמו שצריך, כך שיבין את רובד תפוח הזהב. כתוב, יש פסוק, תפוחי זהב ומשכיות כסף. מבחוץ משכית רשת כסף, בפנים תפוח זהב. הרמב"ם גם על המשנה,
הפוח הזהב זה הפנים של המערב. זה הפנים של דברי התורה. והמשכית, שמזכירה, אבל לא לגמרי, כי זה עם חורים, זה החיצוני. כמובן, גם החיצוני שווה הרבה כסף, אבל לא לזהב. אז איך אפשר ללמוד מערב ולהבין את רובד הפרופסור? זה מטרת המערב. מטרת המערב זה ללמד אותנו תפוחי הזהב של הגמרא, של המדרשים. כלומר, כיוונת לדעת המערב. זה מה שהוא עושה. הוא מלמד אותנו להבין עמוק, הוא מרגיל אותנו לתפיסה מופשטת, להעמקה. זה כבר מכיר. זה במערב. אולי אדם רוצה לומר, אני לא מבין מה שהמערב עושה. אבל אני לא רוצה מחיים שלי. זה נגיד. תמשיך. פעם שנייה שתלמד, תבין יותר. פעם שלישית. לא חייבים מיד להבין יותר. יש חכמים שמסבירים בצורה קווית. יש בצורה עיגולית. הוא מסביר, אחר כך עוד פעם חוזר, עוד פעם חוזר, עוד פעם חוזר. כמו מדרגות לוליאניות. הוא אומר, אתה מבין, יעקב אבינו הוא באמצע. כי האמצע הוא פנימי. כי הפנימי מתרחק מהקצוות. כי יעקב אבינו, כי הפנימי הוא עילאי. ואני לא מבינתי כלום, מה הוא רוצה? מגבב מילים נרדפות. להתעזר לנתן. לאט לאט. הרב קוק אומר, הביא מדרש חז"ל, שהקדוש ברוך הוא שאל את אברהם אבינו, איפה שרה? ברור. הוא גם שאל את שרה, איפה אברהם? אז יש פתרון יותר קל. לשאול אברהם איפה הוא, ולשאול שרה איפה הוא. הוא שואל אברהם שתסביר על שרה, שרה על אברהם. אותו דבר, אני לומד, מושג א', מסביר מושג ב'. טוב, יקרא מושג ב', מסביר מושג א'. אומר הרב קוק, ומכל סעיפי התעלומה יצא אור. אני לא מבין א', אני לא מבין ב', אבל הקישור ביניהם, אני מבין. אז יש שיטה אנליטית. להבין פרט זה, פרט זה, פרט זה. יש שיטה סינתטית. אני יכול להבין רק הכל יחד. וככה זה המערב. לכן, לומדים, מבינים, מעולה. לא מבינים, ממשיכים. אחר כך לא נבין. נכון, נכון, אתה צודק. הוא אומר דבר א', אני לא מבין. אחר כך הוא אומר דבר ב', שמסביר דבר א', אבל לא הבנתי דבר ב'. חוזר דבר א', מסביר דבר ב', אז זה בדיוק מה מדברים. שמכל סעיפי התעלומה יצא. אני לא יכול להבין א' לבד, ב' לבד. אבל על ידי הזיקה ביניהם, דברים מתבררים. למה כל כך חשוב ללמוד מסילת ישרים? למה זה ספר המוסר העיקרי ביחס לשאר ספרי המוסר? אני לא יודע מה הספר העיקרי. כולם עיקרים. כל אחד עיקרי מצד. ודאי הספר המוסר לא יכול להתחרות עם חובת הלבבות. שכתב אותו אחד מהראשונים, אפילו מבני הראשונים. אבל יש אדם שאורחות צדיקים. יש אדם מסילת ישרים, יש אדם שערי תשובה. אין אדם לומד תורה עם הכל תשובה. בספר מסילת ישרים יש שלוש מעלות. הוא מסודר
בצורה הדרגית. אבל יעל, אבל יעל, זה גאונות עצומה הדבר. זה כבר מבילה, מבילה, זה מדרגות גבוהות מסירת ישראל, בכל סברי מוסר. אבל איך הגיע לזה? אז הוא הציב סולם, סולם מטפס, מטפס. על פי אותה ברייתא שנקראת עבודה זרה דווקא. אגב, הברייתא הזאת יש 30 גרסאות. אפשר למצוא אותן במשהו. בספר, תמצית כל הגרסאות. הוא גרסה מסוימת ומביא לזריזות מביאה, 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 זה גאונות עצומה. בית הוא כותב בצורה תמציתית כל מילה שקולה, אין מילה מיותר. נשאל על זה הגאון מבין הגמרא, אין מילה מיותר, הגמרא מילה מיותר. האם יש לי להשתלט משמילה מיותר? אמר כן, אחת. הדרגות. ושכחתי איזה. מילה אחת מיותר. זה תמצית מודבר. מי שקורא בשדת ישרים, ספר הספרים. כל שורה מתמצתת ספר. דבר שלישי, המקור של משדת ישרים, זה ספרי תורה. אין שם מילה אחת שהמקור הוא לא ספרי. הוא לא מזכיר את זה כדי לא לסבך אותנו, גם כדי לא לסבך את עצמו. כי זרקו אותו לבית הסוהר, הוא חתם שלא יכתוב ספרי תורה, אבל הוא הוסיף מילה בגלות, עלה לארץ, זה הכל ספרי תורה. לפעמים הוא רומז בספרי תורה, בכמה מקומות. אבל על פי רוב הוא לא רומז, אז יש מדרגות. ויין בספר שכתבתי, שכחתי את השם, עולה במסילה, שחלק כולל ארבע חלקים, אין ספר, וחלק אחד זה שאלות. על הרמח"ל, שאלות על מסילת ישרים. ששאלו, כולל שאלה על הספר, על המחבר, למה זה? מה ההגדרה של שכל? אם ההגדרה זה אינטלקט, הלוגיקה, אז מה כל כך חשוב בשכל עד שבו הנשמה שוכבת? קשה להגדיר את המילה שכל. הרמב״ם מביא בשמונה פרקים. עמוד וחצי להגדיר שכל. לנתח סוגים שונים של שכל. זה הניתוח של אריסטו. אפשר ניתוחים אחרים. אפשר לומר אינטלקט, זה אותו דבר. שכל זה בעברית, אינטלקט זה בלועזית. לוגיקה. לוגיקה זה חלק מהספר, זה לא הכל, זה חלק. כשלמדתי את הדברים האלה, מסכן, בכיתה י"ב, אוקיי, זה רק של ארבע חלקים. מטאפיזיקה, לוגיקה, אסתטיקה, אפיסטמולוגיה, כלומר, תורת המדע, פילוסופיה של המדע. אז יש עוד דברים, חוץ מלוגיה. הרמב״ם במורה נבוכים, במקום אחר, הוא מסביר מה ההבדל בין השכל ודמיון. זה הוא לוחם, מלחמת חורמה, נגד הדמיון. והוא מסביר. זה דמיון, אומר כל מה שבא לו, והשכל מוכיח, וכן הלאה. לא מדבר על הדמיון הנבואי.
כן, ביד נביאים אדם. אגב, גם לגבי הנביאים, השפע האלוקי יורד על השכל ועל הדמיון. שני דיון. הדמיון לבד זה כתוב. אז יש לו פסקה שפילוסופים גדולים, שכמעט כולם למדו מורים וברוכים, מורים, זה הקטע הכי עילאי שנעשה אי פעם, נסביר מה ההבדל בין השכל לבד. הדמיון לא מופיע כבר. למה אתה מחריב את גוש קטיף? זה יגיש שלום. דמיונות. תוכיח. דמיונות. ויצאנו בזול בגוש קטיף. רק זרקו והרסו את החיים לצרת על הדמיונות. אבל פעם אחת דבר יותר גדול. היה חלק של צ'כוסלובקיה. שקראו לו חבל הסודטים. היו שם 300 אלף גרמנים. אז היטלר אמר, אני רוצה את החלק הזה, 300 אלף גרמנים. צ'כוסלובקים לא רצו. ועידה הגרמנים המרושעים, האיטלקים שעזרו להם להרשיע, האנגלים הפחדנים, והצרפתים שעזרו להם להרשיע. אמר היטלר, אני מבטיח לכם, אם תיתנו לי חבל הסודטי, יהיה פה שלום 1900. אמרו הצ'כוסלובקים, לא הזמינו אותם, כי הם נוגעים בדבר. אמרו, אבל אם נחתוך חבל הסודטי, איך נתבונן? אמרו להם, הגרמנים, אתה לא צריך להתבונן. הרי יש שלום. דומקופ. איך אומרים לזה דומקופ? טיפץ. דומקופ. כי הייתה, היה לה צ'כוסלובקים מערך הגנה הכי טובים. טוב, עשו מה שעשו. אחרי כמה חודשים היטלר נכנס, כבש כל צ'כוסלובקיה כמו סכין במרגרין בקיץ. אמרו להם, מה קרה? מה זה? אמרו טוב. כבש עוד. אמרו לי, כבר ויתרנו, טוב, כל פעם כבש, אמרו, לא, נו, ויתרנו כל כך הרבה, נוותר עוד פעם. אבל בסוף, העיקר, יהיה לנו שלום, ויתחיל השלום, נוותר. דמיונות. בסוף הוא כבש את הכל, ונהרגו 56 מיליון אנשים, כולל 3 מיליון שלנו. כל זה דמיונות. ראש ממשלת אנגליה, הוא ירד מן המטוס בלונדון עם ההסכם. I bring you peace, אמר לצ'רצ'יל, you bring a piece of paper. משחק מילי, אני אביא לכם שלום peace, אתה מביא peace, חתיכת נייר. דמיונות, זה לא נגמר. שכל מברר כל דבר. מוכיח כל דבר, הוכחות נכונות, צריך להוכיח כל דבר. אריסטו, המוזכר לעיל, היה נמאס לו מכל השקרנים והרמאים, שקראו להם סופיסטים, שתמורת תשלום מוכנים להוכיח כל דבר. למשל, לקראת הבחירות, להוכיח, הוא הכי טוב. אז הוא כתב כללי היגיון. ולא לילד, גם הרמב״ם כולם סיכם אותם בספר הקטן מילות ההיגיון. אין שם מילה אחת תורה, הכל היגיון, מילות ההיגיון. מה, והתורה זה לא היגיון? התורה זה ניתן בשביל אנשים שיש להם כבר היגיון. זה בשביל אנשים שיש להם. אני זוכר פעם יגאל עמיר רצח את ראש הממשלה. אז אמרו, הלאומיים הדתיים הם רוצחים. אז כתבתי מאמר, הלב שלי כואב עליך. בן 2,000 שנה ניסית אנשים ידברו בהיגיון מאוד לא רוצח. אז יש לו
דורות הוכחה, זה נקרא סילוגיסטוס. מיצימיהו הוא חתול, חתול יש לו ארבע רגליים, הנחה עליה. מיצימיהו הוא חתול, הנחה שתיים, מסקנה, מיצימיהו יש לו ארבע רגליים. שקול. זה ידעתי מראש, אבל לא נתן. סילוגיסמוס מוטה. מיצימיהו הוא חתול, מיצימיהו הוא ג'ינג'י, כל החתולים ג'ינג'י. הבנתם. יגאל עמיר רוצח, יגאל עמיר לאומי דתי, כל הלאומים דתיים רוצחים. 2000 שנה אחרי אריסטו, עדיין אומרים דברים כאלה. תלך 10 אנשים, תלך על קבר אריסטו, תבקש סליחה, לא יודע איפה הקבר. לכן, למה הנשמה גרה בשכל? כי השכל זה הגילוי הכי גבוה שלנו. לא מדבר על נבואה, נבואה זה כבר נשמה. זה המקום הכי גבוה שלנו. לכן, הנשמה גרה בשכל. התחלת מורה נבוכים, סיום מורה נבוכים. מה נזכר? פעם בסוכות, באתי לסוכה של הרב אברהם שפירא. נכנס רב אחד. כנראה הרב אברהם שפירא סבר, שאין לו כל כך הרבה סבר. קורה. אז הוא אמר שיש אומרים שאסור לתפור כפתור או משהו על החולצה שאתה לובש את החולצה. זה גורם לשכחה. אני יודע למה, עשיתי פעמיים, תפר לי אם אתה לי כפתור. אבל אומרים, זה גורם לשכחה. כמובן, כלומר שאלו גאון גדול, הוא אמר, זה שטויות. אבל זיכרון. זה דבר כל כך חשוב, שכדאי לך. ולא לתפוח את הגבוה. כך הוא אמר בחיוך, ולרב הזה אמר, שנה טובה, שנת שכל. טוב. אם אני מדבר בנחת כהדרכת הרמב"ן, אז אני נעשה אדיש לדברים. איך אפשר להתנהג בנחת, ועדיין להישאר עם התלהבות פנימית. לדבר בנחת הכוונה, לא ליצור. אתה לא צריך ליצור. מודדים את גובה הקול בדציבלים. אנשים מדברים, 20-30 דציבלים, יותר מדי גבוה. צועקים. כולל בבית המדרש, אנשים צועקים, צועקים. זה כאילו דוקר ונמל סלסון. דוקר זה סבל שצועק, כאילו. לא חייבים ליצור. עכשיו זה לא בשקל, זה הכוונה. מי שצועק, הוא ריק. למשל, מי צועק, הערבים לא יכולים. צעקות. לא. צועקים. עכשיו זה לא בנחת, בשקל, בלי כעס. נחת זה איפה של כעס. אומר הרמב״ם, אל תדבר בכעס. אל תדבר בכעס, תזכה לענווה, תזכה לעוד מה. אז יש נחת במובן, לא להגביע את הכל. איך אומר הרמב״ם, אני יכול להיות פרק חמישי. לא ידבר בכל הקולות כמו בהמות, וגם לא ירחיק בכיוון השני. הגזמת, אומר הרמב״ם, מה זה? קח בשקט, דבר רגיל. כן. כן. מה אני אגיד לך? זה מיוחד.
זה חסידות. מה נזכרתי? בערימה של הספרים שם יש חוברת קטנה שכתוב עליה רבי שמואל הנגיד. רבי שמואל הנגיד. זה היה לפני 1,100 שנה, עוד לא נולדתי. והוא היה גאון עצום, והוא, אם אני זוכר טוב, מקום אחד הוא מדבר על אנשים שצועקים בבית המדרש. שאלתי שלום הרב בכבוד, וענני כאנשי ריב ואיבה. לא עשיתי לו שום דבר רע, מה אתה צועק? והחל לענות 100 ברכות, כי זה היה בתפילה, או משהו כזה, ככל עבה, ככל המון וצבא. הוא בירך אל למען איש ברעו, ולא אישה. הוא צעק שלא עשני אישה. אז כבר זה היה מוגזם. מה? יש לזה קו, מיין מילה. אין לנו לאן ללכת. מה? נלך. אספקה!